ברוכים הבאים לטקס פתיחת המבחר של אריקה Big Your Lane. ואני כל כך שמחה היום לסגור איתכם את המעגל הזה וללוות את טקס פתיחת המסחר, מעבר מלהיות חברה פרטית להיות חברה ציבורית. אז כל הכבוד, מחיאות כפיים. שזה כבר מאות אלפים אנשים שאומרים לנו את התודה. אני מקווה שבעזרת המינוף עכשיו נגיע גם להיות הרבה יותר גלובליים, שזה יהפוך להיות למיליונים שאומרים תודה. הברכה היא אנרגיות טובות. מבחינתנו השמיים אינם הגבול, הם הדרך המובילה להצלחה. תודה לכל העובדים המסורים והאיכותיים שלנו. אריקה כרמל זה בית. המכשיר הזה היום נגיש ואפשרי לכל אחד ואחת מאיתנו בבית. אנחנו יכולים לטפל בעצמנו בכאבי הגב, בכאבי הברכיים, בטכנולוגיה מתקדמת ומהבית. יהיה מאוד מעניין לשמוע חוויות של אנשים אחרים שהשתמשו במכשיר ויוכלו לספר קצת חוויות אישיות שלהם. אז אני אשמח להזמין לבמה את פיטר פלצ'יק, אלוף אירופה והמדליסט האולימפי. המכשיר הזה עזר לי מאוד לפני האולימפיאדה, ממש שנה לפני, בשיא הקורונה, נפצעתי במרפק ובכתף, פציעות מאוד מאוד מעצבנות, והמכשיר היה שם לרשותי, ושפו, שפו לכם, לצוות הפיתוח, לכל העובדים המדהימים של החברה, שהצלחתם לייצר דבר כזה מדהים וקטן, אתה יכול לקחת את זה לכל מקום, ובאמת שפו. אגב, באולימפיאדה גם היה לי אחד צמוד. ברכות לחברה. תודה שיש מכשיר כזה שנותנת תוצאה ועובדת מקצועי. מאחל לכם רק לקפוץ יותר גבוה גבוה, ובאמת מה שמחמם את הלב שאתם תומכים בספורט ישראלי ונותנים לנו להיות פה חלק שלכם ואתם חלק שלנו, אז בהצלחה רק גבוה. אני ביקשתי, נשבע לכם בך אלוהים, אני ביקשתי לפרסם את המכשיר הזה. אז אסי אמר לי, תיקח את המכשיר, תבדוק אותו חודש, אם אתה באמת משפיע עליך, אני מסכים שתפרסם אותו. כך הוא אמר לי, בך אלוהים. והיה לי איזה משהו בגב, סיפרתי פה, במשך איזה 7 שנים. בדקתי את זה, 3 שבועות, נשבע לכם, אין לי כלום. חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת, המסחר נפתח.